הנה משהו שקשה לנו להכיר. We want to be part of the Ibrahim Accord, but we want also to be sure that we secure a clear path of two-state solution. אחרי הפסקת המלחמה בעזה, אצלנו כבר התחילו לספור לאחור להזמנת חבילות נופש בריאד ובג'דה. אבל הסעודים ממש לא שם. لا تطبيع ولا علاقات مع إسرائيل دون عودة الحق المشروع للشعب الفلسطيني. בחודש האחרון כל העיניים היו על יורש העצר בן סלמן, שהגיע לבית הלבן לעסקת הטריליון. הוא התחייב שם מעסקאות כלכליות גדולות עם ארצות הברית, ובתמורה קיבל מטראמפ מטוסי F-35, הסכם הגנה חדש, ואפילו הסכמה לשיתוף פעולה בתחום הגרעין האזרחי. מה פחות כיכב שם? שלום עם ישראל. אז מה לעזאזל אנחנו מפספסים בסיפור הזה? ולמה בן סלמן מפחד מהצטרפות להסכמי אברהם? אולי הם פשוט קצת קטנים עליו? בואו איתי למסע לתוך הראש של איש המפתח במזרח התיכון, נסיך הכתר הסעודי. צירוף הסעודי לנורמליזציה עם ישראל יש שתי שכבות, גלויה וסמויה. השכבה הגלויה היא השכבה המדינית. לא מעט ישראלים מפחדים מצמד המילים מדינה פלסטינית. אם סעודיה אומרת לנו נורמליזציה בתמורה למדינה פלסטינית, חברים, לא תודה, תמשיכו לרכב על גמלים על החול במדבר בסעודיה. מצד שני, גם לסעודים יש מילים שמפחידות אותם בהקשר הישראלי. למשל, נורמליזציה בלי אופק או נורמליזציה בלי נתיב מדיני. הפרטים פחות משמעותיים, אבל מה שחשוב זה העיקרון. בלי אופק לפתרון כולל של הסוגיה הפלסטינית, הסעודים לא באמת מוכנים להגיד עידו לישראל. אם הבעיה הזאת לא תיפטר מהשורש, הנורמליזציה פשוט אין סיכוי. אבל יש שכבה שנייה לסירוב הסעודי, עמוקה יותר. למוחמד בן סלמן יש תוכנית, קוראים לה חזון 2030. תוכנית שאמורה לשנות מהשורש את הכלכלה הסעודית הענקית, זו שכרגע תלויה מאוד בנפט, ולהפוך אותה לאב עולמי שיהיה בו את כל הטוב שיש, מתיירות ועד הייטק. أوروبا الجديدة هي الشرق الأوسط. المملكة العربية السعودية في ال5 سنوات القادمة سوف تكون مختلفة تماما. البحرين سوف تكون مختلفة تماما. الكويت حتى قطر على خلافنا معاهم لديهم اقتصاد قوي سوف تكون مختلفة تماما بعد 5 سنوات. במילים אחרות, בן סלמן רוצה לעשות ביזנס. ב-2034 הוא כבר סגר לעצמו אירוח של מונדיאל. לא סתם הוא הביא איתו במזוודה את קריסטיאנו רונלדו לביקור באמריקה. כל הכבוד לפתיחות ולשיפור רמת החיים, סעודיה חייבת לשמר את מעמדה כשומרת שני המקומות הקדושים. המדינה החשובה בעולם המוסלמי, בטח הסוני. الصهيوني بدأ يشعر أنه راجع لخيبر بوجود خائن هو من يحكمنا ويتحكم بمصير شعب كامل. לתת לישראל נרמול בלי תמורה, יצייר את בן סלמן כעושה דברם של הציונים. יותר מזה, הרי סעודיה היא זו שהגתה את יוזמת השלום הערבית, שכוללת את פתרון שתי המדינות. אז עכשיו היא תיסוג ממנה מבלי לקבל שום דבר? כולם ישמחו להתנפל עליו, ולהציג את הנורמליזציה עם ישראל ככניעה משפילה בנושא הפלסטיני. من ثم تطبيع العلاقات مع الاحتلال وجعل الأمر يبدو وكأن علاقة